nombre es Yaakov Handalí. Soy nacido en Salónica, en Grecia, y estuve 2 años y 1 mes a Auschwitz. הכניסו אותנו לאיזה מין צריף, ושם הורדנו את כל הבגדים, וכל אחד שהיה לו שן זהב עם פלייר, היו מורידים לו את השן עם הזהב. עכשיו, לי לא היה, הייתי יותר מדי צעיר, אבל אני ידעתי שלאבא שלי היו המון שיניים של זהב. באותו הרגע חשבתי, מה קרה לאבא שלי? לא ידענו גרמנית, לא ידענו יידיש. היהודים לא מקבלים אותנו כיהודים. השפה המשותפת היחידה יש לנו עם הבלגים ועם הצרפתים. ששאלנו, מתי אנחנו נראה את האמא, את האבא, את החיות? הם צחקו. והם אמרו, אתם רואים את הערובה? כל האשן הזה שאתם רואים, זה ההורים שלכם. היו מכות בין יהודי יוון לבלגים, אמרו, איך אתה מדבר? שרפו את האמא שלי? שרפו את אבא שלי? אתה משוגע? איך אתה מדבר? באושוויץ איבדתי את כל המשפחה. זה לא רק עניין של המשפחה הישירה שלי. אף אחד. לא דודים ולא דודות ולא בני דודים ולא בני דודות. Я не знаю.